עכשיו בואו נדבר על הגברים שלנו, מה הם עוברים. אילן טל, אנחנו נשארים סביב הנושא. אילן, קודם כל, אני חייב לומר שזה בדיוק מתאים. אחד אחרי השני, אני זוכר שהתינוק של אחד מהתינוקות שלי היה בן כמה ימים, באמת היה צריך לאכול איזה 300 סיסי, כאילו לא זוכר כמה יום. עם הבקבוק, שעה, אוכל שני סיסי. וואו. איזה לחץ, הילד לא אוכל, בסוף הוא אכל את הכל והסתדר בזה. אבל המון לחץ... השני אכל לו את הכל. השני אכל לו את הכל, נכון. המון לחץ סביב זה. עכשיו, אנחנו תמיד רגילים לדבר על דיכאון אחרי לידה אצל נשים, מכיוון שנשים מגיבות באופן כללי באוכלוסייה יותר בדיכאון מאשר גברים. נכון. גברים מגיבים קצת אחרת. אז אצל גברים יכול להיות גם דיכאון אחרי לידה, שזה מצב רוח ירוד, פחות חשק, עייפות ואין כוח, וגם לחץ ומתח, אבל הרבה פעמים יכולים גם להגיב בצורות אחרות, כמו התרחקות דווקא. אז האמא עם התינוק והבעל מתעסק בעבודה, ובלארגן את הברית, ולארגן את זה, ולארגן את הבית, ובעצם יותר מנותק מהסיפור הזה. ככה. הוא גם בוא נודה, הוא לא חווה 9 חודשים של הסיפור הזה בתוך הגוף שלו, התחברות, לא התחברות, הוא כאילו יוצא איזה יצור כזה לא קשור. נכון, לא יוצא לו מהבטן. בדיוק. הוא גם לא מרכז העניינים עכשיו בבית. פה התחלנו בסיפור המרכזי. בעצם, בעיקר בילד הראשון, הוא הופך להיות סטטיסט, יאללה תעבור לחדר השני שאני אשאר לבד עם התינוק ואל תפריע לי למען השם ועל יחסי מין, אין מה לדבר בכלל עכשיו, כואב לי אחרי הלידה. ושישה שבועות עשו, יש לנו אישור רופא. נכון, וגם אין, מי יש לו חשק? גם הוא עשה לנו את זה. אם יש סבל זה, הוא גרם לזה לקרות. יש, בקטע הזה, יש את הספר הצהוב, אבל לא מוצאים אותו, עם הספר הצהוב לאב המתחיל של יונתן גפן. וואלה. אז כתוב שבמהלך ההיריון, האישה יכולה להגיד לבעל, שכחת שאני בהיריון, וכאילו צריך להביא לה הכל. ואז אפשר להגיד לה תמיד, שכחת מי הכניס אותך להיריון. אבל זה יוצר פיצוץ. במובן הזה, אם כבר, אם אחרי הלידה, זה יכול להיראות ככה שיש פתאום ויכוחים. שזה הביטוי ללחץ של הגבר וגם של האישה. פתאום מתווכחים על כל דבר, פתאום אינטימיות יורדת, ולפעמים זה מתחיל גם לפני הלידה, במהלך ההיריון. אז אם אתם מרגישים בבית שאתם מתחילים להתווכח בבית עוד לפני שהלידה מגיעה, צריך לתת איזו התייחסות. תפרדו. לא שער על המקום בשביל מה אתם צריכים. לשבת, לדבר על זה, להבין כל אחד מה עובד, להיות רגישים למה שקורה אצל האחר, לא הולך, תבוא גם לייעוץ מקצועי, אבל תנסו לעשות את זה בבית, יש לזה משמעות. מין סוג של לדבר אפילו על ציפיות, מה מצפים, מה מרגישים גם, אתה יודע, זה... הנושא של ציפיות ומה יהיה אחרי לידה ומי יטפל במה, נורא מהותי ומשמעותי. אם אפשר לשבת לפני כן ולהגדיר איזושהי הגדרות של תפקידים, זה יותר מכם בלילה ולכמה זמן. למרות שבסופו של דבר בפועל זה לא תמיד קורה, ברור. בוודאי וזה מתבלבל, אבל ברור. עצם ההתכוננות לקראת זה, ואנחנו יודעים, זה מוריד את אי הוודאות שמיכל דיברה עליה. זה קצת מוריד את רמת החרדה, ואני חייבת להגיד שבעצם כשאתה נתקל בזה, כשיש לך את ההתאמתות שזה בפעם הראשונה, שום דבר לא דומה למה שחשבת. הדברים כל כך קשים. כל כך מורכבים וכל כך עמוסים רגשית, שאתה לא מצליח בעצם להכין את זה. אז זה גם משהו אבל... שהוא טוב שאנחנו יכולים גם להגיד, חבר'ה, אתם לא לבד בבית, זה קורה אצל כולם במינון כזה או אחר, כולם בשלושה חודשים הראשונים ואולי גם קצת לפני הלידה עוברים איזושהי טלטלה במערכת היחסים. חד משמעית, אני עוד אומר משהו, אבל עצם ההתכוננות לקראת זה שאנחנו יודעים שנעבור את הטלטלה ואנחנו יודעים שזה יוצא כולם ככה, זה מרגיע קצת, זה מוריד קצת את המתח, ובאמת צריך להגיד לכולם בבית, לידה זה אירוע סטרסוגני. ילד חדש במשפחה זה אירוע מעלה מתח, שידעו גם לגברים וגם לנשים. אז מה, כמה טיפים לפתרונות? מעבר לשיחה בין לפני של הגדרת הציפיות והמקומות שכואב וקשה לנו? אני חושב שצריך לשים לב, סליחה, הדבר הכי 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 חשוב זה שינה טובה. צריך לחלק את הלילות כדי שגם האמא וגם האבא ישנו טוב, כי sleep deprivation, ירידה בכמות השינה, זה גורם מפריע מאוד. שתיים, שעולים דברים של מתח ושל אי שקט, ללכת לדבר עם מישהו שאתם יודעים שכבר עבר את זה בצורה מוצלחת. זאת אומרת, לא ללכת לדודה שקרסה בדיוק כשנולד לילד, אלא לאחות או למישהי אחרת שזה הלך לה טוב, וללמוד ולדבר איתם ולדבר אחד עם השני. אם זה לא עובד, ואם אפשר לא לשמוע סיפורים טראומטיים מלידות והרגע של אחרי, זה גם בטח עוזר. כן, זה בכלל גם אנחנו, שאני מכיר את הילד שלא הלך בגיל 8 שבועות וזה וזה ומה קרה לו, לא להסתמך על הסיפורים האלה, אפשר לשמוע אותם ולזכור שברוב המקרים הדברים הולכים בסדר.
יפה. ואם אנחנו באמת חווים, מה שחשוב להגיד, שכולנו חווים את הטלטלה הזאת, או נחווה את הטלטלה הזאת בעזרת השם יום אחד, אז אם זה מגיע לאיזשהו שלב שבאמת קצת אלימות, או קצת משהו שהוא מעבר, ללכת לטיפול. אז שניות אני אגיד משהו בזה. להזכירכם, גברים יותר אלימים מנשים. ואם יש כבר נטייה לאלימות במשפחה, אפילו יותר קטנה, אחרי לידה זה זמן נורא מסוכן שהאלימות תתגבר יותר. יש סימנים ראשונים ללכת במיידי. כי אפשר לעזור, אפשר להוריד את המתח, ולא כדאי להגיע למקומות יותר קשים. כן, גם תמיד צריך לזכור שגבר הוא סוג של ילד, פתאום בא אח קטן או סוג של בן שלו, הוא לא ממש מבין שזה הבן שלו. הילד שעשרק לא טיפלו בו ועשו לו כביסה והכינו אותו, פתאום בא משהו. לא, גם יש לו המון המון ציפיות, ואז שהוא מגלה שהוא לא יכול לשחק איתו כדורגל בגיל הזה, אז הוא כאילו, אוקיי, מה אני אמור לעשות איתו עכשיו? הוא לא מגיב אליי, הוא לא זה, הילד עוד לא נותן בעצם חזרה. נולד לי הילד, שבילי נולד פרופסור, ומה לעשות שהוא לא מדבר, לא בגיל זה, לא רואה, ולא רואה, ולא שום דבר, איזה פרופסור. ואלוהים ישמור, אני גם מפחד להחזיק אותו. גם לרוב הוא בחר את השלב הזה. טוב, האמת היא שאנחנו נמשיך לדבר על הנושאים האלה.